חלק שלא ישמח בואים בחושך. טוב, אז לא מצאתי אצלי. רגע, מה זה שמה? איך ראיתי את זה? לא, זה הדבר הזה של דייזי. כמו אימא נפל לי פה ציפורן. טוב, אני לא מצאת את לינו, איפה היא? תרדי למטה אולי. בואי נבדוק. יאללה, לכי מי שנענה אותך. טוב, תסתכלי מאחורי הדרך של השירותים, אני אבדוק פה למעלה. מה יש לה? ראית את לינוי? סופתי פה. איפה לא בדקתי? איפה לא בדקתי, אלוהים, איפה לא בדקתי? אולי היא קפצה מהחלון. לא, אבל החלון סגור. אימא'לה. טוב, לא משנה. תסתכל פה אולי. וואי, לא ראה פה כלום. טוב, לא משנה, אין לי כוח. טוב. וואי, לא מצאתי אותה. איך לא ראיתי אותה? ראיתי משהו שחור, חשבתי זה זה. זה תפוקה אני. את עשית את זה בכוונה בשבילי. מה זאת אומרת? ישבתי פה. את באמת לא יודעת? אני מסתכלת פה. אני מחפשת אותך בכל הבית. את באמת לא יודעת שאני פה. למה שאני יושבת פה? לא ראיתי אותך. אני בשוק, כי אני באת לחפש פה. לא יודעת. הסתכלתי למעלה, קפצתי פה, אני לא ראיתי כלום. אם זה היה מצחיק, תרשמו לערוץ עכשיו. אוקיי, עכשיו תורך עליהם. טוב, יאללה, נהל תורך. גו מה? לספור. תורך. את מצאת את הראשונה. טופי, לא, זה אני. זה אני, די, זה אני. טוב, רגע. בואו לחלק 4.